היי לכולם, קוראים לי ליאנה, אני בת 13 וחצי מרחובות, והחלטתי לפתוח ערוץ יוטיוב כי יש לי מסרים להעביר. אני מאוד מקווה שאני אקבל את הכוח הזה בידיים שלי בשביל שאני אוכל להביא לכם את המסר. אה, אני... היה לי פעם בלוג, הייתי בלוגרית. הפסקתי, התחלתי לעלות עכשיו, אני מתחילה לעלות עכשיו ליצור תוכן לאינסטגרם, ולכן לכל הערוץ. אה, אני שייכת לקהילת הלהט"ב. יש פה עוד אחד, חמוד. קיצר, אני שייכת לקהילת הלהט"ב. אני גאה במי שאני, ובמה שאני. אני פאנסקסואלית. זאת אומרת שאני פעל בעיקרון אני בכל המגדרים, כולם. אני... בעקבות זה מילה שאני יוצאתי, אבל לא רוצה להגיד אותך, זה נקרא הטרופובית, זה מה שאני, יש משהו. אני יכול להגיד פשוט. אני סולט ומתרחקת מהומופובים, והטרו זה אנשים שהם סטרייט. אני חושבת על המילה סטרייט, כי סטרייט זה כאילו ישר, אבל אני כאילו רוצה, כאילו אני לא בסדר. כי אני לא סטרייט, אז אני אומרת הטרו. בשבילה והקל. בנוסף כאילו אני גם שחקנית והכל, אז את כל הדברים של הצילומים, של השחקנות ועילת תסריט. הנה, תסריטים. כל זה תסריטים ומצלמות. כן. נשמח שתרשמו את השיר אולי בתגובה ותרצו לאינסטגרם שלי. פשוט תרשמו שם. אשמח שתקראו הכל. ואני מאוד אשמח גם להביא לכם את המסר. באמת למען. ליאן.